ביציאה מתל אביב התבשרנו שיש טוויסט בעלילת הפסטה. הרוטב לא עליי. קשה, קשה. מי? הרוטב על דני ליטני. מה אתה אומר? דני ליטני עשה לנו רוטב חבלז. בן ישראל, אתה מתרכך בזמן האחרון. טיול לרמת הגולן פתאום אתה לא עושה רוטב, מה קורה פה? לא יודע, אני... אתה מתרכך, זה לא... אני מתעצל כנראה. מסלול הטיול של היום מתאפיין בנסיעה לאורך שבילי רועים. הגשמים שירדו בדרום הפכו את המדבר לגן פורח. מרבדים של ירוק, ובאמצע המדבר כתם אדום. פרח הדומה לצבעוני. ואולי זו שרלילית המדבר. אנחנו נוסעים מזרחה לאורך נחל נוקד, המתחבר לנחל הרועה, בואכה מעלה אברהם. ומשם יורדים למכתש הגדול, פסטה ויציאה צפונה לכיוון תל אביב. לאורכו של נחל נוקד יש טרסות המכסות את מלוא אורך הנחל ויובליו. בחפירה ארכיאולוגית שנערכה בנחל נוקד, נמצא כי האדמה עובדה כאן לאורך שתי תקופות היסטוריות. בתקופה הביזנטית שאז גידלו כאן גפנים, ובתקופה המוסלמית הקדומה גידלו כאן יבולי שדה. על אחד הערים יש אנדרטה לזכרו של עמרי חיים אלמקייס יעקובוביץ', בגדוד 13 של גולני שנפל במלחמת לבנון השנייה. בין התפעלות מפרח כזה או ירק אחר, חזרנו לעניין שברומה של פסטה. היום יש טוויסט בעלילה היום. טוויסט. נעני, אתה מסכים עם זה, עם הרוטב הזה של הפסטה? אני אדבר בהמשך, אני רוצה... זה רוטב חשוד. אני מנוע מלהגיד מראש מה אני חושב. אתה יודע מתי הוא בבית היום? ב2 הוא בבית, למה אין שום. הוא חוזר. יעלים לא ראינו כאן, אבל גללי יעלים היו בכל מקום. התנחמנו בגמל שאכל אולי פסטה של גמלים על אחד הערים. הגענו אל מעלה אברהם. המעלה נחצב ב-1964 בידי יחידת ההנדסה של הצנחנים, ונקרא על שם אברהם קריניצי, לשעבר ראש עיריית רמת גן, שהייתה העיר המאמצת של הצנחנים. מקצה המצוק נגלה נוף מהמם של המכתש הגדול. הירידה מנחל רועה למכתש הגדול התבררה כמאתגרת.
כמה מדרגות סלע עשו חיים קשים לכלי הרכב שלנו, והטויוטה החדשה של ישראל למדה שהנגב הישראלי יכול להפתיע במקטעים מסוימים. אתה בסדר. מאחור. בסדר. אחרי שטחנו סלעים על ימין ועל שמאל וקינחנו באבק מדברי, הגענו לעניין המרכזי של היום, יש לנו את אותם הפסטה. כלים בבית, בואי, אתה מדהים אותי. מה אתה אומר על הרכב שלך? כן, לפסטה, כן, הפסטה. תלך מהצד הזה שזה לא ישפר. מפה, מצד הזה. אני לא מריח שום, ישראל. אין שום. אין היום שום, אמרתי לו, אני רוצה להכין לך פסטו עם שום יותר מראש לסורר, אמר לי לא. אתה לא יכול לצעוק על הפסטאי, ניסן. חלילה פקודות, רק עצות איסי. ישראל, מה המתכון של הפסטה? יאללה. קלה ריצ'טה דה לה פסטה. Quello è il maestro della pasta. מאסטרו דה לה פסטה. דני, זה נראה $1,000,000. יאללה, דני, תן. תן את המתכון, נו. מה המתכון? פומודורו, carne, Aglio, aglio, basilico, carote, celery, vino rosso. וינו רוס. è un amore, molto amore. Molto מולטה amore. אמורי. מולטה גרציאס. הכל מתועד, לא יתחמק אף אחד. נראה לי שזה הצליח איתי, הסטנדרטים פה של הרוטב הם כל כך גבוהים שרק אנחנו עדיין אין לנו את הפרספקטיבה המתאימה. דני ליטני קיבל מלוא החופן מחמאות על הרוטב המשובח של הפסטה. לקינוח הכינה סיגל אשת חיקו הנצחית של עומר סלט פירות משובח, וישראל שלף מהמקרר ארטיקים קרירים וטעימים. ישראל, מה המתכון של הארטיק? על בטן מלאה אנחנו סוגרים עוד יום של טיול. יש לנו ארץ נהדרת.